היום התכנסנו לדבר על התרבות שאליה הגענו, בעצם יותר נכון תרבות שאיבדנו. אפילו על יציאה לחוץ לארץ. אתה רואה יהודים ישראלים יוצאים לחוץ לארץ. במקום שהם דורכים כבר לא מחייכים ליהודים. במקום שהם דורכים כבר לא מכבדים את הישראלים. במקום שהם דורכים שם רע לישראל הם משאירים. הרי כל אחד ואחד שמעם היהודי שנוסע לחוץ לארץ הוא בעצם שגריר של המדינה, של הארץ, של התורה. ואיזו תרבות זו אנשים שנוסעים לאומן ויורקים על גויים? איזו תרבות זו אנשים שנוסעים לאומן ומשאירים פסולת במיניבוסים ובמוניות של הגויים? איזו תרבות זו שיורדים על הגוי, משפילים אותו, עוקצים אותו, מבטיחים לו תיקח אותנו בסוף נשלם? היום אתה מגיע לאומן, הוא אומר לך כסף מראש. היום אתה מגיע לאומן, הוא אומר לך תשאיר לי גם איזשהו מקדמה ביטחון שאם תלכלך או תקרא, אז אני גם יוכל לקחת לך את השטר שנתת מההתחלה. זאת אומרת, מה שפעם קיבלו אותנו בזרועות פתוחות, היום סוגרים לנו את השערים. למה? כי אנחנו כבר מזמן לא תרבותיים. איבדנו את התרבות היהודית, איבדנו את המהות הישראלית. אנחנו עושים בושה לכיפה, לזקן. אנחנו עושים בושה לעצם קיומנו יהודים בעולם. זה כבר לא תרבות, זה גועל נפש. זה אדם שמרגיש שהעולם שייך לו, שרק הוא וכולם עובדים אצלו. לא, רבותיי, התרבות היהודית, למי שלמד תורה ויודע את ההלכה, כתוב לנו דרך ארץ קדמה לתורה. כשאני מגיע לאומן, ובפעמים האחרונות שהייתי, הייתי עם משפחת גבאי, ונכנסנו לתוך מיניבוס גדול שמכיל 20 אנשים. האוכל שאכלנו אכל ולודי הנהג. השתייה שתינו, מזגנו קודם כל הנהג האוקראיני הבוי. השירים ששמענו, שמענו אותם ביחד. ושרקדנו, צירפנו גם את הנהג. הוא אומר, ביום הראשון אמרתי, אולי אתם רוצים להרשים אותי. ביום השני אמרתי, אולי אתם, יש לכם איזה אינטרס איתי. ביום השלישי אמרתי, נראה לי שהם שונים. ביום הרביעי, אני כבר נשבע לכם, מוכן לתת לכם את החיים. ביום החמישי אומר, פחדתי שיגיע היום השביעי. וביום השישי, בכיתי שאתם עוזבים עוד יום אחד אותי. את זה אמר גוי אוקראיני, ולודיה, שהסבא שלו יכול להיות שרצח את סבא שלנו. את זה אמר נהג אוקראיני, שבסוף כל יום השארנו לו כמה גריבנות טיפ. ניקינו את המיניבוס אחרינו. הוא אומר, לא, לא, זה בסדר. ננדה, ננדה! יא סדל היו, ננדה! אמרתי לו, אתה סדל היו בבית. אני סדל היו פה. אמרתי לו, מה ידיעתי? הילדים שלי אכלו פה, הם ינקו פה. אמר לי, זה לא ריאלי מה שאני שומע. זה צ'ודה, זה נס. אמרתי לו, למה? אומר, כל מי שנכנס לפה, קורע פה, מלכלך פה, מסריח פה, מקלל פה וגם יורק פה. אנשים שדומים לך, עם זקן וכיפה. בגללם אני שניתי אותך, מאוד שניתי אותך. אני יכול להגיד לך שאחרי שאני אראה אותם, אולי אני פחות אשנא אותם, אבל אני אבין שלא כולם כמוהם. יש גם כמוך.